43 דקות, יומן הלילה שלנו, היום בסימן חצי גמר האירוויזיון, והערב בפתח המופע הזה הודיעו המנחים רשמית שמדונה שהגיעה שלשום לישראל תופיע גם תופיע. היא תופיע בגמר במוצאי שבת ותשיר שני שירים גרנדיוזיים, אומרים מופע בלתי רגיל. הלילה אמורה כוכבת הפופ הגדולה בעולם לבקר בקבר הארי בצפת. הקשר החזק של מדונה לישראל קשור גם לחיבור הרגשי שלה לעולם הקבלה היהודי. אנחנו אומרים לילה טוב לדוקטור יחיאל הררי. לילה טוב. סופר ומרצה בנושא קבלה וחסידות, אתה גם חקרת קצת את החיבור של מדונה לקבלה בהרצאות שנסעת בעניין הזה. אתה יודע, ראיתי איזשהו ציטוט שהיא אומרת, נסעתי ברחבי העולם, הופעתי בסרטים, במופעים, אני כוכבת, אבל הרגשתי שחסר לי משהו בחיים. הלכתי לארוחת ערב בלוס אנג'לס, ושם סיפרו לי על עולם הקבלה היהודי, ובאותו רגע ידעתי שהחיים שלי לעולם לא יהיו אותו דבר. אתה יכול להסביר את התופעה הזאת? תראה, זה ידוע שיש, אולי הערה קטנה, קודם לכן אנחנו יודעים שהיא תלך להשתתח על קברו של הארי, אבל כנראה גם על קברו של מישהו הרב שלה, שלימד אותה קבלה במשך שנים ונפטר, דוקטור פיליפ ברג, שיש עליו הרבה ביקורת מצד האורתודוקסיה היהודית, אבל הוא זה שקידם את ספרות הקבלה ב-40-50 שנה האחרונות בצורה מאוד פופולרית, אולי שונה מהמסורתיות שמוכרת לנו, אולי קצת רחוקה מהטקסטים, אבל הוא זה שלימד אותה. והשאלה שאתה מעלה היא שאלה מעניינת. מדונה מספרת, כמו רבים אחרים, כמו יהודים ולא יהודים, על חיפוש, על צימאון, על רצון להשיג משהו אחר, ובייחוד מי שמצליח, מי שלא מצליח אומר טוב, כשאני אצליח אני אמלא את החלל שיש לי, אני אשיג את כל מה שאני רוצה. אבל מי שכבר מצליח ויש לו כסף ואושר ופרסום ותהילה, ועדיין הוא לא מרגיש נוח עם עצמו, והוא מחפש תשובה בכמה מקומות, ואחד מהחיפושים הוא בדרך כלל ההליכה אל דתות, או אל, יותר מאשר אל דתות, אל המובן הפנימי של הדת, אל המיסטיקה של הדת, אל הפנימיות של הדת. וספרות הקבלה והחסידות שותחות בצורה רחבה ומעמיקה מגוון של תשובות לשאלות שכמוך ראיתי שמדונה מעלה שאלות, מה זה החיים האלה, מה אני עושה כאן, מה המשמעות של נישואים וזוגיות וילדים, ומה התפקיד שלי בתוך העולם, ורגע מה התפקיד שלי בעבודה. היא מחפשת פשר, כי בהיעדר פשר האדם לא יכול לסבול שום קושי, וכשיש לו פשר הוא יכול להתמודד עם כל דבר. וכנראה בתוך המבנה של הקבלה שבר ככה קידם, היא הצליחה למצוא את הפשר הזה. אם זה מצוי בתוך ספרות הקבלה והחסידות, בהחלט שכן. זאת אומרת, אתה יודע, אנחנו יכולים למצוא כמה גופי ידע או מדעים שמקופלים בתוך העולם הנפטר, הנשמה של התורה, וגופי הידע הזה עוסקים במבנה הנפש, במבנה העולמות, באחדות הבורא והבריאה, בקשר של הבורא עם הבריאה, באיך העולם הזה, איך הגוף שלי בנוי. אבל אומרים המבקרים, מי שנכנס לעולם היהדות, שיתחיל מן הבסיס, שילמד את הבסיס של היהדות, את עולם המצוות, את התפיסה שלנו האמונית, ואחר כך ייכנס לעולם הקבלה המסובך והקשה מאוד ללימוד, שלא רק בגיל 40 אפשר להתחיל ללמוד קבלה, לא? בימינו, אתה יודע, זה, רגע, קפצנו לביקורת. כן. השאלה מי מבקר, ואיזה כובע יש לו על הראש. יש כל מיני סוגי ביקורות, והשאלה אם הביקורת היא כנגד הרב שמלמד אותה, האם זה ביקורת מוסרית, קבלית, יהודית, כללית. אתה יודע, ויש כזה איזה אמרה על איזה מישהו שעושה המון המון עבירות, ומצד שני הוא לומד תורה, ושואלים אותו מה אתה, איך אתה מסתדר עם העבירות ולימוד תורה, הוא אומר, הייתם צריכים לראות אותי אם לא הייתי לומד תורה. הייתי צריך לראות את מדונה אילולי הקבלה נניח. Okay. עכשיו, שאלת הביקורת היא שאלה מעניינת. יש כמה סיבות שמנית חלק מהם, למה כן ביקורת, היעדר מחויבות הלכתית, זה משהו שמאוד רחוק מהקבלה האותנטית, מטקסטים מסורתיים, יש שם גם ניצול מצוקות, אתה יודע, ככה אומרים, אני לא רוצה להיכנס כי אני לא, באופן עצמו שבו יש, היו לא מעט חקירות סביב מרכז הקבלה שבו היא למדה על כספים ועברות כספים, ויכול להיות שהניהול שם לא היה הכי מסודר שיש, אבל השאלה אם יש שם גם ערך. אחת המצוות הגדולות היא להעביר לעולם, יש ערך בלימוד קבלה לעולם כולו, גם ללא יהודים. אנחנו יודעים שמי שלמד תורה, אז יש עם זה בעיה ללמד לא יהודי, אבל מה לגבי קבלה? מה לגבי פנימיות התורה? זו שאלה מעניינת, והתשובה שלה היא אחת, אני חושב, היא, אפשר לראות אותה מכמה זוויות, למה נועדה הקבלה? הקבלה נועדה להראות איך כל העולם, איך כל הריבוי, הופך להיות אחדות.
אחת המצוות הגדולות זה ללמד בעצם את שבע מצוות בני נוח. ואחת ממצוות בני נוח זה שהעולם הוא אחד. ואיך אתה מלמד שהעולם הוא אחד? שכל ריבוי הפרטים, המפגשים, היעדר המשמעות, הכל הוא אחד. על ידי לימוד הפנימיות של הדברים. אז בעצם באופן הזה מדונה מלמדת, ואני חושב שהיא גם אמרה בעצמה, שהדבר שהכי נתרם לה מתוך שהיא למדה, זה יצא מתוך זווית ראייה אקסנטרית, ומה אני ומה לי יש להגיד לעולם, ואיפה אני מוצא את עצמי, ואיך אני מממש את עצמי, ופתאום זווית ראייה שהיא מקבלת את עצמה, זה זווית ראייה שכן אפשר למצוא אותה, שעוברת בחוט השני בתוך כל גופי הידע של הקבלה. ובואו ננסה לראות איך כל המציאות הזאת היא אחת, ויש לה תפקיד בתוך האחדות הזאת, והיא חלק מהאחדות הזאת. אתה יודע, אם אני אקח אותך רגע לטקסט קנוני, שהוא מרכז את ספרות הקבלה, והוא מאוד אותנטי, לספר התניא. החלק השני בספר התניא הוא חלק מאוד עמוק, נקרא שער האיחוד והאמונה, ושער האיחוד והאמונה הוא מסביר בעצם את אחדות הבורא. סוגיה מאוד מורכבת, מאוד מעמיקה. כשמדונה לומדת קבלה, היא לומדת מספר התניא, או ש... איך זה עובד? בימינו יש כבר כזה ערבוב של רעיונות. אתה יכול למצוא רעיונות יהודיים אותנטיים מעמיקים שזורים בתוך ביר של רעיונות ניו אייג' והופכים ככה מתוך, לוקחים איזה רעיון אחד, מקמתים אותו ומציגים אותו באופן שונה. קשה לייצר את ההפרדות. אני מניח שחלק מהטקסטים שהם לומדים רעיונות מקוריים, לא בטוח תניא, הספרים הפופולריים הם של הארי, את חיים, כל הסדרה שרשם רב חיים ויטל, התלמיד הגדול של הארי, ספרי הספרות הארי, ספרות הזוהר, שהם אפילו הדפיס אותה באין ספור עותקים, הם גם יש להם איזה נטייה, אני חושב, למצוא, להשיג איזה ריטואלים מסוימים, או קבלה מעשית. אם אין לך את המצוות, אתה צריך משהו כדי לשדך את העולם הרוחני לתוך העולם המעשי. אחד, אנחנו שבוע הבא חוגגים את ל"ג בעומר, אתה יודע, זה מאוד מעניין, בהקשר הזה שדווקא מדונה מביאה איזשהו משהו מרוח הקבלה לתוך האירוויזיון, מרוח רשבי אולי בצורה אותנטית, לא אותנטית כמובן, לתוך האירוויזיון. ודווקא הרעיון של הקבלה זה לקשור בין העולם הרוחני לעולם המעשי. זה אחד הרעיונות של רשבי. טוב, קבלה על רגל אחת. קבלה על רגל אחת. ממש. אבל זה בהחלט מעניין. בהחלט זה מעניין ומסקרן ומוסיף. מדונה הביאה לעולם, חשפה את עולם הקבלה, אין מה לדבר, עולם הקבלה, ואחריה עוד רבים רבים אחרים. ואם, ואם עוד כמה אנשים ברחבי העולם ישמעו על קבר הארי בצפת, אז דיינו, לא? עשינו משהו. תראה, זה בוודאי גם משפר את היחס כלפי היהדות בעולם. יש איזה היבטים, היבטים לאומיים ככה נוספים, שהם לא רק קשורים לפנימיות עצמה, שהם בהחלט מעניינים ומודדים את גם קניית ספרים שקשורים ליהדות מאוד מסקרנת בארצות הברית, בצפון אמריקה, באסיה, לומדים מזה גם. זאת אומרת, היהדות, במובן אחר, רגע, עוד איזה מילה אם יש לנו, באירופה מאוד מקובל ללמוד בודהיזם בכל מיני רמות, רבדים, שקשורים למקורות עתיקים או לא קשורים למקורות עתיקים. הבודהיזם הוא מאוד חזק, אין שום סיבה שהיהדות שיש למה להגיד לא תהיה בעולם. טוב, בסופו של דבר, תמיד האדם מחפש משמעות, וכמו שאמרה מדונה, כשגיליתי את עולם הקבלה, הבנתי שחיי משתנים, לא היה לטוב, היה חסר לה משהו בחיים. תודה רבה לך, דוקטור יחיאל הררי, סופר, מרצה, בהצלחה בהמשך. לילה תודה טוב. לכם, לילה טוב. הנה קליפ.